פרשת שמיני התורה מתארת את היום השמח ביותר. היום שבו גמרו חנכו את המשכן, ירדה אש מן השמיים, ותצא אש מלפני ה' ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים, ויער כל העם וירונו ואוזלו פניהם. גילוי שכינה לדרגה הגבוהה ביותר שיכולה להיות ואז קורה במקביל האסון הגדול ביותר שיכול להיות יצא אש מלפני השם ושרפה את נדב ואביהו שעליהם אומר משה רבנו שהם גדולי הדור גדולים ממני וממך שני גדולי הדור בבת אחת כשכל כלל ישראל נמצא כאן לא דבר בסתר בבת אחת מתים זה הלא אסון שקשה להעריך אותו בכלל והאסון כאמור שבעתיים כשהוא ביום השמח ביותר בבת אחרון וידום אהרון וידום אהרון התורה מסמנת שאהרון שתק אומר רש"י קיבל שכר על שתיקתו ומה שכר קיבל? שנתייחד עמו הדיבור שנאמרה לו לבדו פרשה שטוי יין כן זה לקוח מתורת כהנים, מדרש תנאים, שבהמשך של הפרשה וידבר השם אל אהרון לאמור יין ושכר אל תשתת כלומר פרשת שטויי יין אהרון קיבל אותה. כל המצוות רק משה קיבל. אפילו כשכתוב ודבר משה ואל אהרון זה רק משה. כאן אהרון קיבל שכר. שכר על השתיקה. השאלה היא נשאלת איך זה נלמד מהפסוק? למה רש"י צריך לכתוב את זה? הלא רש"י הוא פשטן. מהפשט ברור ועידו מהארון הוא לא אמר כלום. למה רש"י צריך להוסיף את זה שהוא קיבל עכשיו מיד שכר והשכר זה הפרשה הבאה שנאמרה לו. מה זה חשוב כאן לפשט? יש פירוש של המהר"ל מפראג על כל פירוש רש"י, זה נקרא גור אריה, והוא כותב ככה: וקיבל שכר על שתיקתו, דים לו חן, וידום מהארון למה לי? כי אחר שלא כתב שדיבר אהרון, בוודאי שתק. ולמה צריך לומר וידום מהארון כלומר לרש"י היה קשה בפשט. אם לא היה כתוב שאהרון אמר כך וכך, אני יודע שהוא שתק. לשם מה כאן ההדגשה? אלא לכך נכתב שקיבל שכר על שתיקתו, שנתייחד עמו הדיבור מידה כנגד מידה הוא שתק מן הדיבור ונתייחד עמו הדיבור. זה התורה הבאה ללמד, זה מה שהיה קשה לרש"י וזה מה שרש"י תראה. מידה כנגד מידה. היות שהוא מנע את עצמו מדיבורים, דיבורים לא טובים, אז יכניסו הוא נתן לו לא שכר. והיה לו גילוי שכינה בדרגה הגבוהה ביותר שתיתכן שזוהי הנבואה, גילוי שכינה, זה השכר. השכר הגבוה ביותר שיכול להינתן לבן אדם זה להגיע לדרגת הנבואה. יותר מזה. זאת הדרגה הרוחנית הגבוהה ביותר. ועכשיו אהרון קיבל אותה, בזכות מה? שהוא שתק. כלומר, מה רואים כאן מהפירוש של המהר"ל בדברי רש"י? זה שאהרון שתק זה מובן, כי לא כתוב שהוא דיבר. ואז נשאלת השאלה, מהי משמע לזה? לכן רש"י בא ואמר שהחידוש הוא, החידוש הוא שהוא קיבל סחר. אז האמת, כשאנחנו מתבוננים כאן רואים דבר מדהים. הלא את מספר המצוות שאהרון הכהן עשה בחיים אין להשיג לא בכמות ולא באיכות כולו עובד השם נביא השם מהעריסה והוא לא זכה אף פעם לשכר כזה לקבל נבואה אתם מבין? כאן כתוב דבר מדהים כל המצוות עשה שהוא עשה עם כל המסירות נפש כל התלמוד תורה שהיא כנגד כולם לא הגיע לדרגה הזאת שתיקה. שתיקה השתיקה הזאת נתנה לו מדרגה יותר גבוהה משכל הדיבורים והדרשות ואוהב שלום ורודף שלום ועושה שלום לחבירו, בין איש לחברו ובין אדם לאשתו כל זה לא הגיע לדרגה הזאת, שזה פסיבי בכלל. עכשיו וידום מהארון, הוא עלה והתעלה כי השכר של המצווה זה המצווה בעצמה. כי המצווה בעצמה זה השכר של המצווה. שכר המצווה, מצווה. זה דרגת נבואה. אהרון לא שאל למה זה קרה ומה פתאום זה קרה ולמה לגדולי הדור ולמה לעצמו זו הדרגה הגבוהה ביותר שיכולה להיות למה באמת? למה באמת? כי זה הכלל איך אני יודע מה זה מצווה גדולה? לפי השכר כמו איך אני יודע איזה עבירה גדולה יותר מאיזה עבירה? לפי העונש כמו שרבנו יונה פירט בשיירי תשופה. להבדיל, בכל מערכת חוקים, איך אתה יודע איזה עבירה חמורה יותר? כמה שמחוקק קבע עונש, שנת מאסר, שנתיים, חמש שנים, סימן שמחוקק רואה את זה בעין רע. אם כן, להבדיל אותו דבר. ראו זאת המצווה הגדולה ביותר. יש פסוק באיכה, טוב לגבר כי יישא עול בנעוריו. ישב בדד וידום כי נתבה עליו המהר"ל בספר אחר שלו, פירוש על פרקי אבות, מסביר כך, פירוש הכתוב כי טוב לגבר אשר מקבל עליו עול הקדוש ברוך הוא. טוב לגבר כי ישא עול. על איזה עול מדובר כאן? עול של בורא עולם. מתי? בנעוריו. טוב לו, אשריו. בניגוד למה שחושבים בעולם הגדול, שהילדות, הנערות, ההשתובבות, ההשתוללות, הבליינות, אלה הם החיים אידיאליים. בא איכה ואומר לו, ירמיהו הנביא. טוב לגבר כי יישא עול בנעוריו. איזה עול? עול של בורא עולם. והוא ישב בדד וידום כי נטל עליו, כלומר לו מקבל עליו גזירות, השם יתברך. זה ההמשך של הפסוק. ישב בדד וידום. מה פירוש קבלת עול בלחות שמיים, מסביר מהר"ל? קבלת עול מלכות שמיים פרושו הוא מקבל בנפש חפיצה את כל גזרות הבורא יתברך. ואמר שהקדוש ברוך הוא קובע לו שכר. לאותו אדם שמקבל את עול גזרותיו יש לו שכר מיוחד כי זה נרמד בכתוב הזה שאמר שהוא מקבל עליו גזירת השם באהבה ובוודאי מי שמקבל גזירת השם יתברך הוא ראוי לתשלומים כי מקבל עליו העול וכל עול הוא עיקר עבודה אתם שומעים מה זה עיקר עבודת השם? עול אתם רואים וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזמן לא עבודת השם מתוך התנדבות כן רוצה, לא רוצה, כן בא, לא בא, תוך עול. כולם מקבלים עול מלכות שמים. אומר מהר"ל, עיקר עבודת השם זה עול. זה הפריש בפסוק. טוב לגבר כי שא עול בנעוריו. הוא מכניס את עצמו לעולם של מחויבות. מחויבות לפני בורא עולם. וכל עבודה הוא עומד לתשלומין. כמלכותא דארא אדם עובד מגיע לו כסף אדם עובד השם מקבל שכר וכן תמצא אצל אהרון שכתוב אצלו ויקדום אהרון שקיבל בידיית השם יתברך בדמימה ומיד קיבל שכר כמו שדרשו תורת כהנים הרי קבלת הגזרה הוא ראוי לקבל שכר ביותר מה יוצא מכאן? מה הפסוקים? מהו השכר הגדול ביותר? מהי העבודה הקשה ביותר? על מה יש את התעריף הגבוה ביותר? על מה? שאדם מקבל את עול מלכות שמיים. שאדם מקבל את הטוב ואפילו את הרע באותה צורה. זהו העול הגדול. וידום אהרון. הוא קיבל את הדבר הנורא ביותר שיכול לקרות עלי אדמות. אבל זה שאדם מקבל את זה בדומייה, פירושו מתוך אהבה. התכלית של האדם בעולם לקבל עול מלכות שמיים. זה הפירוש. אין מלך בלי עם. וזה שאדם מקבל עול מלכותו יתברך וכך הוא ממליכו עליו. ולא ידוע לכם אמרתם של חז"ל, רצוני שתמליכוני עליכם, רצוני שתמליכוני עליכם. אבל איזו המלאכה, מתוך אהבה. וכשאדם מקבל את אותה הבנה, הוא חי בעולם של אהבה. בנתיב התורה, ספר הנתיבות עולם, כותב מהר"ל, הדעת נותן שיקבל עליו דין השם יתברך, הדעת, הדעת, ויצדיק דינו, ויאמר אמת משפטו שהביא עליו. וזה מצד אהבת השם התברך. כשאדם נמצא בבחינה שהוא אוהב את השם, אז הוא יודע, אז הוא מכיר, אז הוא מרגיש שהשם אוהב אותו, שהשם אוהב אותו באהבה הגדולה ביותר שיכול להיות. אהבה רבה אהבתנו. זה אנחנו אומרים בוקר וערב. אהבה רבה ואהבת עולם ואז אומר מהר"ל אם אדם יודע שהשם אוהב אותו אז הוא מבין שכל מה שהשם עושה לו זה טוב כה ימעד דוד רחמנא לטו אבית וזה אומר משלי נאמנים פצעי אוהב ונעתרות נשיקות שונא אם האוהב עושה לך פצע, סימן שזה טוב. אבל שונא שלך, אפילו אם הוא יתן לך את הדברים הטובים ביותר, תהיה חשדן. בטח קבור כאן משהו, בטח טמון כאן משהו, בטח הוא זומם, נעטרות נשיקות שונא. אם כן, אותה מכינה של וידום אהרון, מאיפה היא באה? היא באה מדרגת אהבה. הדרגה הגבוהה ביותר שיש לאדם. זאת נקודה אחת אנחנו רואים כאן משתי המילים האלה, שתי מילים, וידום אהרן. אבל יש כאן נקודה נוספת שאנחנו יכולים וצריכים לראות, וזה התורה מדגישה כאן. מה זה וידום אהרן? כמו שאמר מהר"ל מספיק שלא יהיה כתוב שהוא דיבר אז יודעים שהוא שתק רק התשובה היא זאת אנחנו חיים חיים של הספונטניות, יש תפקיד גדול מאוד אם אדם נופל הוא צועק אינסטנטיבית אם אדם רואה דבר שמביא לו אותו הוא צורח, אפקטיבי, אם קורה דבר שמעציב אותו הוא בוכה, הוא זועק, או להפך, אם הוא שומע איזה בדיחה הוא צוחק בקול גדול, אם יש איזה דבר שמשמח אותו הוא בשעגות של שמחה, ככה, טבע האדם זה טבע האדם כל אדם, כל חברה. העבודה של הצדיקים היא עבודה גדולה מאוד, היא לעקור את כל הטבע, לשעבד אותו, לא להוציא אותו מהשורש אלא לשעבד אותו, ליישר אותו, לשלוט עליו, לשלוט עליו. העבודה של הצדיקים, לשעבד את כל רמח האיברים, לשעבד את כל שסע הגידים, שלפני שהם פועלים את פעולתם, יתקיים קודם כל דיון במוח. קודם כל דיון, כן או לא, מותר או אסור, ואם כן אז מתי, ואם כן אז איך, שלטון הדעת. זה הצלם אלוקים, כמו שכבר אתם מכירים, מוח לב כבד, מלך, מוח ששולט על הלב, ושניהם יחד על הכבד, על כל אברי וחושי ואצבי הגוף. ויקדום אהרון. התורה מגלה כאן את עומק הכוחות של אהרון. אשר החיים נמשכו את לו כרגיל. הוא ממשיך לעבוד בבית המקדש. הוא אינו מתאונן ואיננו מתלונן. הוא שותק. הוא אפילו לא אומר, ברור דיין האמת, צידוק הדין. הוא אפילו לא אומר גם זו לטובה. הוא מעל לכל זה. הוא מעל לכל זה. אצל אהרון המציאות הזאת שקדוש ברוך הוא עושה דבר מה זה מובן מאליו שזה הטוב. אצל כל גדולי החסידות תיארו תמיד התלמידים שלהם שכל הזזת אצבע הייתה מחושבנת בלי שום תנועה אימפולסיבית ואותו דבר לגדולי המוסר הסבא מכלם אני כבר לא מדבר על רב ישראל סלנטר שהיה הרבה יותר גדול הסבא מקלם תיארו התלמידים שהכל הכל היה בחושבן לא הייתה שום הזזת עין לא אצבע בלי חשבון שליטה מוחלטת על הגוף ובכך היו מתאמנים התלמידים זו הייתה עבודה גדולה של מערכת חינוכית כי כשאדם קיבל מכתב לדוגמה ופעם טלפונים לא היו וגם מכתבים היו די נדירים קיבל מכתב מהבית הוא הניח את זה ופתח את זה מחר רק יש באדם טבע של סקרנות הוא רוצה לדעת אז מה כתוב אז מה היה לשבור את המידע הזאת לשבור תחכה, תחכה. זאת הנהגה חינוכית שהיא משתרעת על כל חיי אדם. אמר לנו החובת הלבבות: לעולם יהיה יקר בעיניך להוציא מילה מהפה כמו זהוב מהכיס. זהוב זה מטבע גדול של זהב יקר מאוד זו הדרגה, זה מה שהתורה מגלה כאן, ויידומר. זו דממה מתוך חשבון, מתוך שלטון, שלטון האדם. בניגוד לאותן תיאוריות שהן מעודדות ומטפחות את ההשתוללות, את החייתיות שבאדם, את האיפולסיביות, הרי שחכמי התורה שיטתם הפוכה. אחד מהשרידים של קלם שכולכם למדתם קצת או יותר את הספרים שלו הרב דסלר נכתב מאליהו ש... הוא היה כאן בארץ לפני כן באנגליה טיפרו תלמידיו איך שהוא המשיך כל החיים להמשיך ולעבוד על המידה הזאת המידה הזאת בשורשה בשיאה היא נקראת שלוות הנפש שלוות הנפש פירושו שהאדם שולט על נפשו הוא עוד פעם לא מודאג מבחינה רציונלית, לא רואים עליו שום דבר. חובת הלוות קלרה על המידע הזאת השתוות. מספר חובת הלוות שחסיד אחד החצה את חברו, השתווית? אמר לו, מה זה השתווית? אמר לו, אם כל המצבים שווים בעיניך? החסיד, הוא אומר, נמצא בבית מלא אנשים והוא כמו לבד. הוא לבד והוא כמו בית מלא אנשים. בין משבחים אותו ובין מגנים אותו מרגיש אותו דבר בפנים, בלב זה השתוות, זו שלוות הנפש זו הבחינה שרואים אצל האנשים הגדולים אצל הצדיקים כל מצב אותו דבר כל מצב אותו דבר זו עבודה עצומה זה לא שתחשבו שזה טבע של האדם, ממש לא. הטבע הוא להפך מזה. וידום אהרון. התורה מגלה שהאהרון נמצא במצב שמה שלא יהיה, שום דבר לא יוציא אותו משלוותו. כל דיבור יהיה מחושב לפני זה, ואם יש צורך להגיד אותו, אז למה להגיד אותו? בזמן המלחמה הרב דסלר היה מנותק מהמשפחה שלוש שנים הוא היה באנגליה והם נתקעו במקומות אחרים באירופה, באוסטרליה והרבה שנים הוא בכלל לא ידע מה איתם הדואר לא היה מלחמה, וכל שהיא מגיע כשהוא שמר טלפונים לא היו והוא המשיך בעבודתו באנגליה, אף אחד לא ראה אותו פעם מודאג, חושש, עדבני, מתוח אף אחד לא, לא ראה. מי שלא ידע בכלל לא העלה בדעתו שהוא לא עם המשפחה. זה אותו חינוך, זה אותה עבודה. וסיפר אחד התלמידים הקרובים שהיה איתו באנגליה, שיום אחד הוא שאל אותו אם הוא יודע מה שלום אשתו, מה שלום הרבנית לי כבר הרבה זמן לא היה קשר איתה אז הוא שאל אותו אם הגיעה איזו ידיעה ממנה אז הוא אמר כן אז הוא שאל אותו אם הכל כשורה? אמר לו אני לא יודע אני עוד עדיין לא יודע תסתכל עליו הוא אמר, אני החלטתי שאת המכתב אני פותח רק בשעה עשר, אז עד עשר אני לא יודע. ‫עצב מתוח, מלחמה, אשתו. אדם מחונך ממשיך לחנך את עצמו תמיד. ‫הוא <coughs> לא, אמר, אני החלטתי שאת המכתב אני פותח בעשר, אז עד עשר אני לא יודע. אנחנו כולנו כקפיץ מתוח, כל החיים, ובימינו, פי אלף מה שבכל ההיסטוריה. כל אמצעי התקשורת, כל העולם כולו גועש, הכל on the line בזמן אמת. ההפך מעבודת השם האמיתית של שלנו. כולנו ככה. צריך לראות מהי העבודה של האנשים עובדי השם באמת. בכל מצב שהוא. ושם תיאר אחד התלמידים בליל שבת אשתו הייתה חולה בבית החולים, בליל שבת הסתלקה. יש הלכה, בשבת אסור לבכות. הוא לא בחר, הוא התאפק. והוא הלך ברחוב כאן בירושלים, הייתה מאושפזת כאן, ופגש אותו הרב הראשי באותה תקופה, הרב הרצוג. ‫ושאל אותו מה שלום הרבנית. אז הוא עונה איזה מילים, ככה, עד שהרב הרצוג תפס ‫שהיא כבר הסתלקה. ‫ושאל אותו, אז למה אתה לא אומר גלוי? אז הוא אמר לו, היום זה שבת, אסור לדבר דברים של צער. אסור להגיד לבן אדם דברים ‫שמצערים אותו, אסור לי להגיד לך את זה. כלומר יהיה אדם שולט ומחשב את עצמו, את מילותיו, את התנהגותו בכל מצב שהוא, לא נשלט. לא נשלט. אנחנו חיים כל הזמן במצבים אימפולסיביים, שכחתי, התחרטתי, אני מתנצל, חבל שאמרתי, או בכלל לא אומר, אבל אני יודע את זה. כמו מטולטלת, אנחנו עפים כמו מטולטלת מצד לצד. נשלטים על ידי הגוף, ולא שולטים בו. סוד ירידת הנשמה על הגוף זה לשלוט על הגוף. וככה הוא שמר את עצמו עד מוצא שבת. מוצא שבת יצאו כוכבים, הוא פרד בבחיש ששמעו אותו בכל הסביבה. על הסביבה. לרוב הצער על הסתלקות אשת נוריו. אבל יידום בחושבן, אהרון אסור לו גם את זה. אהרון זה בית המקדש. אהרון הוא כהן גדול. אדם אחר, מותר לו, מחויב, שבת אסור לו. ברוך חיים חשבונות. כל דבר אחר לעבור את ההכרעה השכלית וכך גם בימי האבל שהגיע, אם סיפר אחד תלמידים פתאום שנגמר היום השלישי פתאום הוא ראשי הפסיק לבכות אמר לו מה קרה? אמר לו כתוב בגמרא שיותר משלושה ימים אסור לבכות כך כתוב בשולחן ערוך מישהו בוכר יותר משלושה ימים וידוע שהוא כבר בוכה על מת אחר. כללה. השליטה. האדם נבחן, אמרו חז"ל, כיסו, כוסו וכעסו. לא בזמנים השלווים. כעסו, שמרגיזים אותו. כוסו, כשהוא יכול להשתכר. אז הוא נבחן. וידום אהרון. התורה מספרת את המצב הזה, איך הוא שלט על עצמו. ואני אספר לכם עוד סיפור. עוד אחת מהדמויות הגדולות, מהכי גדולות של עולם המוסר. שאת שמו ודאי שמעתם. הסבא במסלבותקה, כך כינו אותו. עשה במסלבותקה. הוא גם כן היה חניך של הסבא מקלב. אדם גדול, הרב שך פעם היה בלוויה בהר הזיתים, אז הוא שאל שיראו לו איפה הקבר של הסבא מסלבודקה, רק הקבר הזה, והוא רוצה ללכת אליו. שאלו אותו למה? אז הוא אמר אין בן אדם בכל הדור שכל כך הרבה, הרבה הרביץ תורה, הפיץ תורה כמו הסבא מסלבודקה רוב הישיבות הגדולות הוא עמד והקים אותה מאחורה בלי שאף אחד יודע גם בישיבה שלו לא היה לו שום תפקיד שום כלום הוא לא השאיר שום זכר לא חתם על כלום הוא כמו בצללים והוא הדמות שהשפיע ביותר על כל המהלך של הדור גדול בתורה גדול במידות יהיה לו בן בן שלו קראו משה פינקל שהרב מבריסק אמר עליו שהוא עוד לא ראה עילוי כזה גדול כישרונות שבכלל לא ראו בעולם צדקות, חסידות, כבר בגיל צעיר היה בקיא בכל הנגלה והנסתר תפילות כולם כולם ציפו שהוא יהיה גדול לדור הבא כולם הוא היה כאן ירושלים כשהם עלו לארץ, הקימו את ישיבת חברון. פתאום הוא נהיה חולה. ותוך ימים אחדים, הסתלק התפללו, התפללו, ככה, לא ידעו בכלל מה יש לו. וזה היה בחול המועד. בחול המועד. כול ירושלים הייתה בשוק. כל העולם, כל העולם. זה היה בכל המועצות סוכות. הסבא לא ידע אם מותר לו לבכות או לא. כי בשבת כתוב שאסור לבכות, אבל מי שיש לו הנאה מהבכי מותר לו. כי בשבת יש רק מצוות עונג. והוא לא ידע מה הדין בכל המועד. מי שיודע איפה זה שער הצדק הישן? רחוב יפו, שם היה חדר של המתים, בחדר השני הוא ישב ובדק את ההלכה ולמד אם מותר לו לבכות או אסור לו. עד שהוא הגיע להחלטה שלא. ביום טוב יש הלכות שמחה. וביום טוב אסור לבכות אפילו אם זה עושה לו עונג. זהו. נסעו להלוויה, אף אחד לא ראה עליו שום דבר. כולם הסתכלו, ככה כל חמורת, יש מצווה לסמוך. הגיעה שמחת תורה, שמחת תורה. הם היו בחברון, בעיר חברון הייתה השיבה. התפילה הערבית של שמחת תורה הייתה כמו עם כיפור, אנשים כולם אין מצב רוח, כולם שבורים, הנה כאן לפני כמה ימים ישב כאן ראש הישיבה הרב פינקל, עכשיו אין. נכנסים בערב להקפות, אף אחד לא, לא יכול לשיר, אף אחד לא יכול לרקוד. פתאום ראו בפתח את הסבא והוא התחיל לשיר, ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו והתחיל לרקוד והם סיפרו ותיקי הישיבה שמעולם עוד ישיבת חברון לא היה לה שמחת תורה כזה שמח כמו אותו דבר שלך הוא רקד והרקיד בכלל שלא בעולם הזה בערב בבוקר כל היום אף אחד לא שם לב שהוא כל פעם מסתכל החוצה כשהתחיל להיות קצת חושך, הוא ביקש מישהו שיביא לו שעון. וכשראה השעון שכבר יצא החג, הוא נתקף בבכי שקשה לתאר אותו. הוא נשכב על ספסל ושעתיים הוא לא יכל להפסיק לבכות. באו ואמרו לו שזה מסוכן, סכנת נפשות, פיקוח נפש, הוא לא יכל לעצור. על גודל האבדה. זה אבדה של כל הדור. רבי ירוחם המשגיח של מיר הוא כתב במכתב ניחומים לסבא מסלבודקה ככה אמרתי תמיד עוד לא אלמן ישראל בדור שנמצא אילן גדול כמוהו ובאורו נראה אור והנה כבתה נר ישראל וחשיכה עינינו לא השאיר אחריו בכל גדלותו בתורה וביראה אתם שומעים? הוא כתב שהוא היה גדול הדור כמה שהוא היה צעיר בן ארבעים בדיוק אבל זה יכול להבין מוח אנושי, מעבר כזה חד, כל השמחת תורה, רוקד, מרכיב, עכשיו, זו עבודה שכל השנים, עבודה, עבודה שבה מצליח לשעבד את כל המהות שלו, זו עבודתם של הצדיקים. זו חובתו של האדם לכבוש עוד סנטימטר ועוד סנטימטר. זה לא נעשה ביום אחד ולא בשנה אחת. לכבוש. זה העול. טוב לגבר כי יישא עול. זו קבלת מלכות שמיים אמיתית. תמליכו נהליך. בשנת תרפ"ט 29 היו פרעות בחברון ומי שיודע רצחו שם הרבה בחורים ערבים צור. אדם אחד שניצל קראו לו הרב דוב מעייני איך הוא ניצל? בחור אחר אחד שדקרו אותו וכולו היה דם הוא הפיל אותו ונשכב עליו שהוא התלכלך עם דם ויחשבו שהוא מת וככה שנגמר הפוגרום הוא קם אז הוא בא לישיבת מיר באותה שנה, באותה שנה, והיה ביום כיפורים של אותה שנה, שנה אחרת, כיפורס כבר שנה אחרי זה, שלושים והמשגיא רבי ירוחם סיפר לכל הציבור לימוד זכות על כלל ישראל. אומר הבחור הזה סיפר לי שני סיפורים שזה לימוד על זכות על כלל ישראל ואני אספר לכם את זה כאן והוא סיפר לכל הציבור ככה שכשהפוגרים נכנסו מאות ערבים עם סכינים עד בחליהוט בהתחלה הם ביצרו את החדר עם ארונות <אח> עם ספסלים עם שולחנות שלא יכלו להיכנס הערבים אבל הם פרצו, שברו את הכל, את החלונות, את הדלתות והם סכינים שלופים אז ככה תיאר אותו בחור, הוא שכב מתחת לגופות אף אחד לא התחנן לפני ערבים, אף אחד לא צרח כולם אמרו שמע ישראל והתחילו להגיד וידוי אדם לפני שהוא מצחה להגיד וידוי אז אצטט לכם את הדברים של רבי רוחי הנה אנו רואים את גודל חשיבותם איך ששמרו על מעלתם גם בשעה קצה ואיומה מעין זאת והוסיף שזה בא מכוחו של מחנכם מרן הסבא במסלמות כאלה שגם באותו זמן של לחץ שלא יאומן שאדם רואה הנה קופצים עליו חיות עם סכינים כל אדם מאבד את העשתונות צורח צועק בוכה, מתחנן, הם לא, הם ידעו שבין כה הם מתים בעוד דקה הלכה יותר. אמרו כולם וידוי, שלטון האדם. כן, התמקדנו בכמה סיפורים ואתם יכולים לשאול מה זה התועלת שאני מספר לכם היום סיפורים אמר רבינו החזונש שהספר מוסר הכי טוב זה סיפור תולדותיהם של צדיקים כי בכל ספרי המוסר יש תיאוריה ואני יכול להגיד מי יכול לעשות כאלה דברים? בלתי אפשרי זה מהלכים הסיפורים הממחישים שאנשים מסוגלים לזה אנשים אנשים מסוגלים אבל בתנאי שיעבדו בתנאי שישאפו בתנאי שיתאמצו וידום אהרון בא ללמד תראה עד איפה האדם הזה הגיע והסבא בכלם באור השז הוסיף עוד משהו משה רבינו בא אחר כך כתוב ככה: "הסיר החטאת דרש דרז משה והנה שורף ויקצוב על אלעזר ועל איתמר מדוע לא אכלתם את החטאת" שואל הסבא, אנשים עכשיו לפני שעה-שעתיים הייתה להם טראומה כזאת שני האחים שלהם, שני הצדיקים, הנה כאן מתו, אז לא יכול להיות שהם שכחו? לא יכול להיות שהם שכחו? חזל אומרים בגלל שהוא קצף אז השתכחה ממנו הלכה, זה כבר ביקורת על משה. אבל אין ביקורת על חז"ל, שואל הסבא אם היום בן אדם יבוא לבן אדם אבל, ויגיד לו מה שכחת לכבות את החשמל, שכחת לסגור את האש, שכחת זה, יגידו עליו אכזר, טיפש, באדם, באבל כזה אתה בא להגיד לו למה שכחת לעשות משהו, תבין אותו, הוא כולו שבור לרסיסים, הוא בלחץ, ואנחנו לא מצאנו שום ביקורת על זה לא מצאנו בחז"ל ביקורת, למה הוא אמר להם? והם הסבירו שהם לא היו צריכים לאכול והם היו צודקים. רואים מכאן אומר הסבא, שהגישה של משה אל אלעזר ואיתמר בני אהרון הייתה, אתם בדרגה כזאת, אתם מעל לכל הדברים. אצלכם אסור שתהיה שכחה, והם הסכימו, רק הם הסבירו שלפי דעתם לא היו צריכים לאכול, ובאמת הם היו צודקים אבל אנו שיח הוא בכלל ב-level אחר לגמרי ברמה אחרת לגמרי בעולם אחר זה אנשים שמגיעים לדרגה של מלאכים דרגה של מלאכים כבר אמר אלוצטו כתוב בתורה לא תיקום למי אפשר להגיד לא תיקום? רק למלאכים לא לקרוצי בתי חומר בכל אופן התורה אמרה לנו אנחנו עכשיו ראינו את הצד השני לא הייתה לא תיקום אלא אדם שנמצא בזמנים של משבר של צרה של צוקה של אסון נורא גם אז הוא צריך כשהייתה הלוויה של אשתו של הרב דסלר ציפור, הוא דאג שמה זה היה בחורף שאלה אם הבחורים הולכים לבוש טוב הוא חם הם לא הצטענו הבחורים שנשאו את המיטה של הנפטרת, הוא דאג אם הם, זה לא מדי קשה להם, אם הם לא עייפים, זאת אומרת, אנחנו נרליף אותם. גם אז נשאר ערני לבן אדם, לחברו, לכל מצב שהוא. בו זמנית. בו זמנית. אנשים רגילים מתרסקים, או מעודף שמחה, או מעודף צער, או מעודף דאגה, מכל בעיה שהיא. מכל בעיה שהיא. זה לא הזמן עכשיו להעריך לכם, יש לי גם דוגמאות בדיוק הפוכות. אני אראה לכם. בן אדם שזכה בפרס גיבור ישראל, אחד הגנרלים הכי גדולים כאן, הוא קיבל איזה מחלה. הוא התאבד. הוא לא יכול לסבול את זה. הוא פחד מהצער של המחלה. אחד אחר דומה לו ועוד יותר מפורסם ממנו גם התאבד והוא השאיר שהוא לא רוצה שהילדים, שהנכדים יזכרו את הסבא החולה אנשים שנראים גיבורים, אמיצים כוחות נפשיים אין להם בכלל בעליהם צרה קטנה הם מתרסקים בעליהם פיתוי קטן הם נופלים כי כל הגבורה היא חיצונית היא לא פנימית היא לא נפשית אדם נבחן כאן, באותן שעות הוא נבחן, אבל לאותן שעות הוא יכול להגיע רק לאחר עבודה בכל החיים. לא לסחב אחרי הרצונות, אנחנו שבויים בידי הרצונות. אני רוצה ככה, ומוכרח ככה, ולא יכול ככה, ובלתי אפשרי ככה, והוא יגיד ככה, והיא תגיד ככה, והוא יעשה ככה. לכן אנחנו גמדים. גמדים. אבל כשאדם משתחרר, משתחרר מהכל ונשאר בשלטון הדעת בלבד ומה שהשכל יורה את זה הוא יעשה הרי הוא כארי יתנשא, כארי יתנשא זו העבודה של בני תורה זו העבודה של בני התורה לשעבד את המידות טוב לגבר כי יישא עול לשעבד את המידות ואת הרצונות לאמת המוחלטת לעבודת הדעת וכך מתקדם האדם להיות שאי בלוקים זה מה שכתוב אצל הארון אז הוא זכה לקבל נבואה הדרגה הזאת הייתה יותר גבוהה מכל המצוות והגמילות חסדים והאלימות תורה שהוא עשה קיבל מיד שכר גילוי שכינה נבואה וכך ככל שהתגבר האדם כך יזכה להיכנס בשערי הקדושה.